אז אני עמוס, אני בן 28, ירושלמי. למדתי תואר ראשון באוניברסיטה העברית, במשפטים ופילוסופיה, ועכשיו אני עובד כמתמחה במחלקה המשפטית של האגודה לזכויות האזרח, ולומד כאן בתוכנית הקנה. אני בת חן משינסקי אבן, עורכת דין. למדתי את התואר הראשון שלי במכללה למינהל, התמחיתי בפרקליטות מחוז מרכז, ועבדתי כעורכת דין בעמותת טבקה, משפט וצדק ליוצאי אתיופיה בישראל. קוראים לי רוני קרני, הייתי פעילה בעבר במרכז תמורה, והיום אני עובדת עם רוני אלוני סודובניק, עם קורבנות תקיפה מינית על כל הקשת. אנחנו מייצגות אותם בעיקר בתביעות נזיקיות. אני אורי זקי, סיימתי את לימודי המשפטים שלי באוניברסיטה העברית לפני כ-15 שנה. אני מצד אחד הייתי מועמד של מפלגת מרץ לכנסת, אבל מה שאני עושה בחיים, אני מייצג היום את ארגון Human Rights Watch בישראל, ובעבר הייתי מנהל בצלם בארצות הברית. קוראים לי לירן בן שושן, גר באלקנה, נשוי, אבל יש 2 ילדים. הייתי פעיל מאוד מרכזי בבית היהודי, הייתי יושב ראש של המטה צעירים, עשיתי תואר ראשון משולב משפטים וחשבונאות, ועכשיו אני עושה את התואר שני. אני לירון דוד, עבדתי לפני שהגעתי לתוכנית במשרד המשפטים. היום אני עורכת דין בעמותת אנוש, עמותה ישראלית לבריאות הנפש. אני אימא ל3. אני עידו תמרי, אני היום עורך בחדשות 10. למדתי משפטים תואר ראשון בתל אביב, ואני גם עורך דין. עבדתי 3 שנים כמתמחה ועורך דין אצל מיכאל ספארד, שזה בתחום של זכויות אדם. אני ראודה מורקוס. התחלתי כמורה, אחר כך עברתי לעבוד, הקמתי ארגון לנשים לסביות, פלסטיניות, וככה הגעתי לעריכת דין. והגעתי לתוכנית באמת מתוך רצון להעמיק את הידע בתחום זכויות האדם, לראות איך השיח של זכויות האדם משפיע על חיי היום-יום, לנסות להבין את החיבור בין משפט וחברה ואיך המשפט יכול לשמש ככלי לשינוי חברתי. עוד במהלך הלימודים הגעתי למסקנה שאני רוצה להיות עורכת דין חברתית, לעסוק בזכויות אדם, לעסוק בעבודה קהילתית, חברתית, ולא להיות עורכת דין שעוסקת בלהרוויח יותר כסף לנשים עם המון כסף. במהלך התואר הראשון שלי במשפטים ראיתי איזשהו קול קורא של המכללה, של הקתדרה, בנושא זכויות אדם, וזה נורא משך אותי, כי בכלל תחום של זכויות אדם אני גיליתי שאני מתעסק בו המון ומבין בו ממש קצת, בטח בתחום המשפטי. הבנתי שאני נחשף אליו כל יום בחיים שלי, בדעות שלי, בהתנהלות שלי. הייתי אז בהתמחות במשרד נזיקין רגיל, טבענו פיצויים לנפגעי תאונות דרכים, עבדתי ככה עבודה מאוד רגילה ונורמטיבית, ופתאום ראיתי זכויות אדם ונזכרתי כמה אהבתי את זה בלימודי המשפטים, ואמרתי שזה משהו שאני רוצה לעשות. התוכנית הזו הגיעה בדיוק בזמן בשבילי. גם האפשרות ללמוד ממרצים שעוסקים בפרקטיקה בתחומים הללו. האנשים הכי טובים באקדמיה והאנשים הכי טובים בפרקטיקה של זכויות האדם. אני חושב שזו תוכנית שבאמת אין שני לה מהבחינה הזאת, שהיא באמת נתנה את הכלים, גם החשיבתיים וגם המעשיים, להתמודד עם סוגיות של זכויות אדם. אני מגיע עם איזושהי תפיסת עולם ימנית, כמו שאמרתי קודם, בבית היהודי, והתוכנית הזאת, היא מעבר לידע שצברתי בתחום, היא אתגרה אותי בכל מיני שאלות, נושאים, תפיסות עולם שלי, שהייתי צריך להצדיק, לאמת, לבחון אולי מחדש. זה משלב בין הפרקטיקה לבין האקדמיה לבין הפעילות החברתית, וזה פותח דלתות. מה שהתוכנית עזרה לי להבין זה באמת מה המצפן הערכי שלי באיזשהו אופן, ואיפה אני כמשפטנית או כאדם יכולה לקדם את החברה הישראלית למקום אחר, מקום טוב. אז אני חושב שמי שרוצה לקבל תמונה רחבה על מה זה זכויות אדם, מהו משפט זכויות האדם, שזה דבר שלא תמיד נידון בצורה מפורטת בתואר ראשון במשפטים, אז זה המקום בשבילו. תיכנסי לתוך הקישקע של עולם זכויות אדם, תיכנסי פנימה, תכירי את הנפשות הפועלות, תכירי איך דברים עובדים מבפנים, תכירי את הדילמות, את הבעיות, את הקשיים, תזהי גם קשיים משלך, תזהי, תלמדי את האג'נדה הפנימית שלך, אם את כן מתחברת, אם את לא מתחברת, תלמדי הרבה על עצמך גם מהתוכנית הזאת.
אני ממליץ גם לאנשים מהצד הימני של המפה הפוליטית לשקול או לקחת חלק בתוכנית הזאת. רק אני חייב לציין שצריך לבוא עם סובלנות ועם רצון ללמוד, להקשיב, עם איזשהו רצון טוב או נפש חפצה לבחון את הדברים מחדש. אני חושב שזו באמת חוויה ייחודית. זאת אומרת, כל מי שצופה בזה ומתלבט, אני הייתי הולך על זה. אני אגיד עוד משהו שאולי הוא לא פוליטיקלי קורקט. אני למדתי באוניברסיטת תל אביב, תמיד יש איזו תחושה כזאת, אנשים שבאו מהאוניברסיטה, אומרים, מכללה וזה, אני מסיר את הכובע בפני מי שהגה את זה. מבחינתי זו חוויה באמת של פעם בחיים, ואין לזה מבחינתי שום חשיבות שזה מכללה, זה ממש לא רלוונטי. זאת אומרת, אם היו לי איזשהם חששות, הם לחלוטין התבדו. שחקיקי באדם אמין, כי עודני מאמין בה.